אתמול דיברתי שוב עם ידידי הנשיא טראמפ. אני הבעתי בפניו את הערכה העצומה שלנו למבצע החילוץ ההירואי של אותו איש צוות אוויר אמריקני, והנשיא טראמפ מצידו הודע לי על הסיוע שישראל נתנה במבצע הזה. בכלל הוא דיבר עלינו בסופרלטיבים. הוא אמר, You guys are great, אתם גדולים. הוא רואה בישראל בעלת ברית איתנה, נחושה, תקיפה, שנלחמת כתף אל כתף לצידה של ארצות הברית. וביחד אנחנו ממשיכים לקטוש את משטר הטרור של איראן. היום השמדנו את המפעל הפטרוכימי הגדול ביותר באיראן. זאת אומרת, אנחנו מחסלים בשיטתיות את מכונת הכסף של משמרות המהפכה. אנחנו מחסלים מפעלים, אנחנו מחסלים פעילים, וכן, אנחנו ממשיכים לחסל בכירים. איראן היא לא אותה איראן, היא כבר לא אותה איראן. ישראל היא לא אותה ישראל. ישראל חזקה מאי פעם, ומשטר הטרור באיראן חלש באי פעם. ומהו המפתח? מהו הסוד? אמונה וכוח. יש לנו את שניהם בשפע.